כדי לפרוק תפר של עמוד וחצי, אני עולה בעין שרשרת אחת כגובה תפר של עמוד וחצי, מסובבת את העבודה וסורגת לתוך הראש הראשון. אני מלפפת חוט מסביב למסרגה, נכנסת עם המסרגה אל תוך הראש הראשון, מתחת לשתי חוטים, מלפפת חוט על המסרגה ומושכת אותו דרך הראש. יש לי שלוש לולאות על המסרגה, אני אסגור את כולם יחד. אני אלפף חוט על המסרגה ואסגור את כל שלוש הלולאות ביחד. ממשיכה לראש הבא. אני מלפפת חוט מסביב למסרגה, נכנסת מתחת לשתי חוטים של הראש הבא, מלפפת חוט ומושכת אותו דרך הראש. יש לי שלוש לולאות על המסרגה. אני מלפפת חוט וסוגרת שלוש לולאות. ממשיכה. מלפפת חוט, נכנסת מתחת לשתי חוטים של הראש הבא, מלפפת חוט ומושכת, מלפפת חוט וסוגרת את כל שלוש הלולאות על המסרגה. וכך סורגים תפר עמוד וחצי. מתחילים אותו כמו תפר של עמוד, מלפפים לפני, אבל סוגרים את כל שלוש הלולאות ביחד, וכך מתקבל גובה של תפר חצי עמוד. זהו תפר נפוח יותר, מלא יותר.